בתקופה שאנחנו נמצאים של לחץ, של ציפיות לפעמים שהיו לנו, שיש לנו, ולא תמיד הכל הולך בדיוק איך שאנחנו רוצים, יש הרגשה כזאת של חוסר רוגע. יש דברים שאנחנו יכולים לעשות אפילו ממש בקלות כדי לעזור לעצמנו. ואנחנו יודעים שאם אנחנו עוזרים לעצמנו, כמובן אנחנו עוזרים גם לכל הסביבה שנמצא לידינו, ואפשר לעשות דברים ממש טובים. אין לי פה דגם של כף רגל, אבל אם יש לנו כמה דקות, נכון שתמיד צריך להיות מוכנים עם נעליים ולרדת, עצם זה שאנחנו יושבים וכבר מורידים נעליים, זה אומר הרבה. יש לי שכן שאמר לי בדיוק איך ילדים מגיעים למקלט בלי נעליים, אם יקרה משהו חס ושלום, צריך נעליים, צריך להיות מוכנים, ונעליים זה הדבר הכי בסיסי, נכון? זה הקשר שלנו עם האדמה, עם המציאות, ועצם זה שאנחנו מורידים נעליים, זה כבר הדבר הזה כבר נותן לנו איזה סוג של לצאת מהמציאות, במיוחד בתקופה הזאת. אז אני יושב, מוריד נעליים, בלי גרביים, הנה יש את כף רגל שאף אחד נוגע בה בדרך כלל. זה מקום מאוד פרטי. עצם זה שאנחנו נותנים למישהו לגעת בכף רגל שלנו, זה כבר אומר אני סומך עליך.